חברת ג'ייברד היא החברה הכי חמה היום בשוק האוזניות. לא מזמן היא הציגה את דגם הפרידום, אשר מהווה את הדור החמישי של החברה, ואלה האוזניות הכי משוכללות שאי פעם הציגה, עם בלוטוף 4.1, זמן סוללה בינוני, ודרייבר קטן במיוחד, אשר מבטיח להיות יציב בתוך האוזן, וכזה שלא ייפול לכם, לא משנה איזה פעילות פיזית, אגרסיבית ואירובית אתם תעשו. כמובן, לקחתי את זה לבדיקה. הצטרפו אליי, אני זיו רוזנפלד. כתבת הוידאו בחסות יורוקום, יבואנית פנסוניק. כמו כל המוצרים של ג'ייברד, כאן אין הפתעות. האריזה מעודרת ותקבלו בפנים כל מה שצריך. אחד הדברים הראשונים שרואים על ה-Jaybird Freedom הינו הגודל הקטן שלהם, דרייברים של 6 מילימטר אשר מאוכסנים בתוך תיבת מתכת, דבר אשר הופך אותן לאחת מאוזניות האיניר הבודדות בעולם עם תיבה כזו. רוב אוזניות הבלוטוף ממקמות את האלקטרוניקה לצד האוזניות, דבר אשר הופך את האוזניות לכבדות למדי ולכן נוטות ליפול בקלות מהאוזן. ג'ייברד הבינה את זה, ולכן מקמה את כל האלקטרוניקה בקונטרולר, יחד עם סוללת הליטיום אשר מגיעה בקיבולת של 125 מיליאמפר לשעה. נפח אשר יספק לכם לכדי כמעט 4 שעות של ניגון. ניתן לקבל עוד 4 שעות לערך של זמן סוללה על ידי הצמדת תחנת ההגינה של האוזניות, אשר משמשת גם כסוללה קטנה וניידת. אך זה לא אומר שהייתי טוען כי לאוזניות יש זמן סוללה של 8 שעות, כפי שג'ייברד טוענים. כי זה כמו להגיד שלטלפון שלכם יש זמן סוללה של יומיים אם מצמידים לו מארז של סוללה. חשוב לציין כי כדאי שתשמעו היטב על הסוללה, כי זוהי הדרך היחידה שלכם להטעין את הפרידום, והייתי מעדיף אם היו מתכננים את הסוללה בצורה כזו שתוכל להתחבר בשני הכיוונים, כי מעט קשה להרכיב את הסוללה מעל האוזניות כאשר האחרונות מורכבות על הראש. ג'ייברד מציידת את הפרידום בשלוש זוגות של טיפס סיליקונים ועוד שלוש זוגות של טיפס ספוגיים קומפליי, אשר יבודדו טוב יותר את רעש הסביבה בהשוואה. בכל אחד מסוגי הטיפס ניתן להגביר את האחיזה של האוזניות באוזן לידי שימוש בפינס. זה מעין גומי בצורת סנפיר אשר מתחבר לאוזנייה ויושב בתוך הפרקסת האוזן. כפי שאתם מבינים כבר, בפנינו עושר אפשרויות על מנת להתאים לעדפות הפרטיות של כל אחד מאיתנו. את האוזניות ניתן להרכיב כשהכבל מעל האוזן, מתחתיו, עם סנפירים, ללא סנפירים, עם כבל משוחרר לאוזניות, ואז הוא תפוס בדש החולצה או צמוד, כאשר אני אישית הכי התחברתי לצורה בה הכבל עובר מעל האוזן, יחד עם טיפס הקומפליי. לא משנה כמה ניסיתי לעבוד עם הפינס, תמיד יצא שאחרי כמה דקות הם קופצים החוצה. אבל ייתכן וזה רק אני, כי הרבה אנשים כן משתמשים בפינס בהצלחה. כפי ששמתם כבר לב, מכיוון שהקונטרולר נמצא קרוב יותר לאוזניה הימנית, זה מגביר עוד יותר את המשיכה של האוזניה מהאוזן. ניתן לפתור את זה על ידי הצמדת כבל האוזניות, כך שלא יישאר כבל רופף. התהליך לבצע זאת די מעצבן בגלל השימוש בשני הקליפסים האלו. חברת ג'ייברד מודעת לנושא, ואמרה כי ייתכן ובעתיד הקליפסים יהיו קבועים מעל הכבל, וינהלו על ידי לחיצה או מנגנון פשוט אחר. הרבה פעמים מה שיגרום לכם לחשוב אם האוזניות טובות או לא זה רק כמות הזמן שהשקעתם בהתאמתם אליכם. ובדגם הפרידום המשפט הזה נכון מעין כמוהו. אם נדלג על נושא הטיפס בו לכל אחד מאיתנו יש אמונות ועדפות פרטיות, אתם פשוט חייבים לכוון את כבל האוזניות שיהיה צמוד לצוואר. כל תצורה אחרת שניסיתי, כולל זאת בה הכבל תפוס מאחור על ידי הקליפס, אינן יציבות מספיק עבור פעילות אירובית, והקונטרולר פשוט ימשוך את האוזניה הימנית החוצה. וכולנו מכירים את התסכול בהפסקת פעילות אירובית עבור סידור אוזניה שנשלפה. אחרי שתעשו את המאמץ הקל ותתאימו את האוזניות אליכם, לא תתאכזבו. הפרידום מתוכננות להיות אוזניות הבלוטוף המתקדמות ביותר היום, עם משקל נוצה של כמעט 14 גרם, כאשר האירבאדס כאמור ממתכת, אשר לא רק תגן על הדרייבר מפני זעזועים בפעילות ספורטיבית, אלא גם תשפר את קליטת הבלוטוף.
הבלוטוף כאמור הוא גרסה 4.1, והיתרון הגדול בגרסה הזו הינו היכולת לצמד שני מכשירים לאוזניות. כלומר, תוכלו למשל לעבוד עם המחשב הנייד והטלפון באותו עת עם האוזניות, מבלי כל פעם להפעיל פיירינג מחדש, כאשר אתם מדלגים בין מכשירים. מבחינת איכות קול, קשה לי מעט לתאר את האיכות הסופית. לא ניתן לומר על האוזניות הללו שהן נוטות להבליט תדרים מסוימים או להחסיר אחרים, פשוט בגלל העובדה שבעזרת אפליקציית ה-MySound תוכלו להתאים את האוזניות לכל פרופיל שתרצו. רוצים אוזניות שנשמעות כמו מוניטורים? אין בעיה, פשוט תיישרו את ה-EQ. רוצים פרופיל נוסף שיבליט מעט את הגבוהים והנימוכים לטובת פופ? בבקשה. פרופיל נוסף שיתאים יותר לבאסים כבדים? קטן על הפרידום. כבר הבנתם את הנקודה. עוצמת שמע לא חסר לאוזניות, בטח גם בגלל העובדה שהן נכנסות יחסית עמוק לתעלת השמע, ולכן לא צריך הרבה עוצמה על מנת לספק אתכם. אבל הכוח אמיתי כאמור של האוזניות מגיע בכל המעטפת שתיארתי, אם זה מבנה המתכת לדרייברים, איכות הבנייה, האפליקציה העשירה ושלל האופציות להרכבת האוזניות. אחת הנקודות החזקות של אוזניות הפרידום הנה האפליקציה MySound, אשר מאפשרת לנו לבצע שינויי אקולייזר, כאשר בכל מצב ניתן לשנות אותו, יש לנו 5 נקודות כאן, כאשר בכל נקודה ניתן לכוון גם את התדרים הסמוכים אליה לידי שני הקווים האלה כאן. ניתן כמובן גם לראות היסטוריה, שזה די יפה של המצב הזה, ולשמור את זה. מעבר לזה ניתן גם לראות כאן כל מיני אומנים, אפשר לעשות דיסקובר ולראות כל מיני אומנים ומה שהם משתמשים, זה כל מיני ספורטאים שחברת ג'ייברד עושה איתם שיתוף פעולה. נסתכל למשל על קרולין, אפשר לחוץ על פריוויו, ובזמן אמת ניתן לראות כאן כיצד המצב אקולייזר הזה משפיע על המוזיקה שמתנגנת לנו כרגע באוזניות. אם אהבנו מה ששמענו, אנחנו שומרים את זה, זה מגיע לדשבורד שלנו, והנה קרולין נמצאת כאן. בנוסף, מה שחשוב גם לומר זה שאומנם יש הרבה אוזניות בלוטוף אשר מאפשרות שינוי מצב האקולייזר, אבל הרבה פעמים ראינו שכאשר מעלים את התדרים ממש גבוה, האוזניות חורקות. כאן, לא משנה מה אני עושה פה, ואני מעלה את צורת השם הגבוה, האוזניות עומדות בזה, שזה יפה מאוד. ניתן לראות כאן גם את מצב הסוללה, ולבצע עדכוני קושחה לאוזניות. ה-Jaybird Freedom מהווים כיום את העילית של אוזניות בלוטוף לפעילות ספורטיבית. הם מאוד קלים, הם חסינים לזהה, יש להם אפליקציה סופר עשירה אשר תאפשר לכם להתאים את פרופיל הסאונד למה שתרצו, הם קלות מאוד, יש להם אפשרות של התנה על ידי סוללה שתיתן לכם עוד איזה אקסטרה 4 שעות. מצד שני יש מספר חסרונות אשר העיבו על הרושם הכללי. אומנם יש להם את הסוללה החיצונית, אבל לא כל כך אהבתי אותה, וגם לא נראה לי הגיוני שאנשים באמת ישתמשו בזה, מכיוון שזה די מעיק ולא כל כך נוח להרכבה. אז ניתן לומר שלאוזניות יש בסך הכל זמן סוללה של 4 שעות, שזה לא הרבה יחסית למתחרים. מעבר לזה לא כל כך אהבתי גם את צורת ההתנה, נעשה רק על ידי הסוללה החיצונית הזאת, ואם נאבד אותה זה מעט בעייתי, למרות שאפשר לקנות סוללה חליפית, עדיין זה לא כל כך נוח, במיוחד אחרי שהוצאנו סכום של 899 ש"ח, זה המחיר המומלץ בארץ לאוזניות, אז ולקבל רק מתן אחד שאם הוא יאבד זה מעל בעייתי. חוץ מזה, אלו אוזניות העילית שיש היום עבור פעילות ספורטיבית. מה אתם חושבים? כמוני? אחר? נראה. אם אהבתם את הוידאו הזה, קדימה, תעשו סאבסקרייב. אני זיו רוזנפלד מ-HD. תצטרפו אליי בוידאו הבא.